אין מערבי בלב השם לשתרו העולם ועד גדול אדוני ומולן מאוד ואין גדולת לפניך הפתה לטובה לאחר עשרה עמים לאחר התאבים שלו ביום חג הסוכות הזה ביומי כגול שזה לאחר בו די! בבקשה לשבת, בבקשה לשבת, אני מבקש, דו כבוד בבקשה למרן, הראשון לציון, חבר מועצת תורה, שר, מנהיג את העם שלנו בכל העולמות, וגם פה, השתבח שמו, וגם סגן המקובלים, רבי יצחק כדורי, מבקשים לשבת, דו כבוד בבקשה, למעמד הגדול, לשבת בבקשה. אנחנו עכשיו, נשמע דברי תורה, אבל כשהוא חולה, יש לי חושך של מיליאר,
בבוקר יהיה בריא, כבר אין חולים ואין שום דבר. יש אתה ואין תגרה. המים האלה שמוגן, הם הם עבר פה. והיה דבר, כמו שכתוב, שכר כל בו, היו דבר, על הפסוק, על הפסוק, דבר רק כתוב, רגזן, רגזן בסוף. משום כעסן לא טוב. מזיק את עצמו. כתוב שם במעשה. היו רגילים כל בדיוק ישראל, מעשה שבת, הולכים ודודים מים מהבארות. למה? יש חבלה שבגלל שמריה משתורים, משתורים פעם יבואה זה, פעם יבואה זה, אולי יצאו את ספורים פה בידם, ובארה של מריה. אחת, אחר משכנת לפתו פעם, הייתה לסבעת המוקשעים. כרגע בעבר שבו משקשעים. והיא מסכנה, הולכת לבית מים. נתה מים, זמין לה בארה של מריה. והיא רכה על זה בתוך הקד, ועתה. באה ללכת הביתה, ושבת השכנה. או, מה שאתה אומר, איך הם מבקרים את הסמנה הזו, זה סמנה יפה. כמו דרכם של נשים, איך הנשים הם נשים. כן, דבר, תדבר בו, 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 הוא יושב על כחרים, חכירה. כסולה שהגיעה, חיל קורבה. מה יש מהקה? נבלה ממנו, בחלילה נפל הקד מהשכמה, ונשבר לסביב. המים משכחו אותי. המים האלה, טיפות, ירדו על היד של הים. מקום, כל מקום שנגע בו, טיפות של מים, שם בסרוק, שם מעל כתום ויפפל. אם יש שותה את זה, נחבד את זה, אם יש שותה את זה, יהיה מפפל. יהיה מפפל לגמרי. ראית, מה זה בעבר זה בעבר של מים? לא רק שתייה של מים, זה היה ממש לבחורים. לזיכרון של האדם. אדם בסב אדם. שור לדחת יש, אדם צועים שוכח. רואים לו כמה דברים, שוכח. יש שוכחים מים, שוכח בריאם, לא ישכח שום דבר. רבינו הארי, עליו שלום. רבינו ישחק דורי אשכנזי. כשבאנו למצרים, סוף ימר. עליה בצפת. היה שם על הבחינים ביתר. מרחות. יש שם רבחים בידה, קבוצה של מקובלים, ושהוא לומד אותם. שמע שבא אשכנזי אחד במצרים, והוא גם כן מקובל. לא תעניין בו, לא תחשב בו. אבל מה אני צריך אותו? אני צריך אשכנזי, יש לי אני קראת שכנזים, והיה מלמד אותם. יום אחד, הוא לומד את זוהר הקדוש, נכון שאי אפשר להבין אותם. בכלל. בעומק העיון, לא יכול להגיד את זה. כמה שחזר עליה, פעם, מים, שלו, שלו, לא מבין. ועלה תענית. כמה שיבטק. כמה ידע בבריאה. עכשיו שאלה שאלת. כל שאלה יש לבריאה בבריאה? ובחשיבה יש למען. תעבוק סבחי דבש. כמה את רואה סבטה, לעשות סוכה, זה חילה עלי כבוד, חילה אהרון. גם אני לא שצפת תורה לעשות, גם כי זה חיל המן, זה חיל הבאר הזה. יום אחד, צריך תורה, צריך לאכול רק עוגות. זה חיל המן, שאין תרוק שבעי כדבש. לאכול עוגות ודבש. לאכול עוגות ודבש. שום לאכול לחם. לא ידעו שום לתת תורה לבש. זה חיל המן. או לעשות זה חיל הבאר מנהל. לשתות יום אחד, רק מים מתוקים. רק קוקה-קולה, רק טמפו, לא לשתות מים, בצד. זה חיל, זה בעיה שלו. למה אני לא יודעת שם את הארץ שלו? כבר זה נוגעת, כל תשעים שבעת ימים. אלה תאי,